חדשה ששמה הרחק מאחור את הרגלי החיזור של פעם, ופשוט לא מאפשרת לגברים להתחיל עם אנשים, רק להפך. מעיין פרילוק, שלום. שלום מתן. כבר התרגלנו שאתן מנהלות את העולם, אבל על תחום הדייטינג הנשים עכשיו תופסות פיקוד, גם עליו. תשמע מתן, ladies first משנה את חוקי המשחק בעולם השידוכים, לא עוד הגברים קובעים או אחד בוחר את השני, אלא כאן לנשים יש כוח לבחור את הגבר. רק הן יכולות להציע לגבר להכיר אותן דרך האתר. האופציה השנייה היא שגבר יוכל לפנות אל אישה, אבל בשביל לפנות אליה הוא צריך לעבור מבחן בין 4 שאלות, מבחן שהאישה קובעת אותו. איזה סוג של מבחן? תן לי דוגמה לשאלות שבהן אני צריך לפגוע בול כדי לזכות בשיחה הנחשפת עם הבחורה. אוקיי, אז זה תלוי באמת בכל אחת ומה שחשוב לה, אבל האישה יכולה להגדיר 4 שאלות, למשל, מי צריך לשלם על מי בדייט? ואז היא מגדירה גם מה זה תשובה נכונה ומה זה תשובה לא נכונה, למשל, היא יכולה להגדיר חצי-חצי, או רק האישה, או רק הגבר, ואתה צריך לקלול את מה, קלעת, הצלחת, ענית על 3 מתוך 4 נכון? תוכל גם אתה לפנות אליה. תגידי, הגולשים לא נרתעים מהעובדה שהכללים כאן פשוט מתהפכים, רובם כנראה התרגלו עד היום להתחיל עם בחורות, לא לחכות להם. כן, פנינו אל גבר ואל אישה, ובאמת שאלנו את דעתם, אז בוא תשמע מה היה להם להגיד עם זה. מה את אומרת על האפליקציה? בעיניים שלנו. נורא נוח, כי אני חושב שלפות לבחור אתם בעצם בונות אולי. הכנתי מבחן. ברור שהכנתי מבחן. איזה שאלות רשמת? אם אני לא זורק אותך, אני עובר לעבור. מה התשובה הנכונה עם זה? לא, אני חושבת להקריא אותך. אם יש מישהי ממש שווה, אתה לא חייב אותה. זה החלק אפשר להתמאס, אבל מלא דיסטר, אז תבין מה לעשות. אני שואלת, לאן אתה לוקח את הבחורות שלך לדייט ראשון? ומה זה מצפה לשמוע? הפאב. ומה זה בגנונו? בגנונו זה מסעדה. יפה, הבנתי שבינתיים היה נרשמו כמה מאות גולשים. מה המודל הכלכלי כאן, אם בכלל? האתר הזה אמור להכניס למישהו כסף יום אחד? תראה, היזם הוא רווק בעצמו, אז זו הזדמנות בשבילו גם להכיר נשים פוטנציאליות, אבל בכל מקרה, זה כן, אתה יודע, אחרי האהבה יש גם כסף, והאתר כרגע הוא חינמי, חשוב להגיד, הוא עובד על פרסומות, אבל לא מעיקות מדי, ובעוד שנה, כאשר באמת תהיה לו כמות משתמשים מספקת, אז הוא כנראה יגבה גם דמי מנוי, אבל זה עדיין לא סגור ולא בטוח. כמות משתמשים גדולה זו שאיפה די אופטימית, בהתחשב בעובדה שאתרי היכרויות הם שוק רווי, נאמר בעדינות, עם לא מעט מתחרים. כן, אנחנו מכירים הרבה אפליקציות מתחרות, טינדר אולי המפורסמת שבהם, ואוקיי, קיופיד. אז היזם מנסה להסביר לנו מה החשיבה שמאחורי זה, ולמה זה שונה. הנה. הרעיון הוא שכל הודעה היא אמיתית, נוצרה איזושהי התאמה מתוך איזשהו שאלון שהגבר עבר, או שהאישה פנתה לגבר. נשים הם פחות כמו גברים, גבר ישר ישלח, זה לא כמו אישה. מעניין, בתור בחורה נשואה מעיין, היית זורמת עם אתר שבו את מתחילה עם הבנים ולא להפך? מתן, אני כבר שנים לא זורמת, תשמע, זה מעניין, אבל אני יכולה להגיד לך שורה תחתונה, מתן, הגיע הזמן שאתם הגברים, תעברו גם כמה מבחנים לפני שאתם זוכים בליבה של הבחור. את יודעת מה רשמנו לפנינו, מעיין פרילוק, תודה. תודה מתן.